הפעם אני מאוד מאוד שמחה, ומי שכאן איתנו זה רועי רוזן וקרם נטור. את שניהם אני מכירה מהוראה. אחד פגש אותי כשאני סיימתי ללמוד, שזה רועי רוזן, זה היה ב-2001, קצת מתרגשת, ומאוד התרגשתי גם אז, הוא בא לראות עבודות שלי בסיום הלימודים, והאמת שהמפגש הזה איתו וההערות שקיבלתי ממנו, זה היה מין איזה קו מנחה לדעת שיש קהל למה שאני עושה. את קרם פגשתי השנה, הוא לומד עכשיו תואר שני בבצלאל, וקרה לי איתו המפגש ההפוך, נורא שמחתי לראות שיש עוד מישהו שממשיך ועושה. אז הם כאן שניהם ואני אשמח שהם יבואו. אפשר להתחיל ישר מעבודה כדי להיכנס לאיזה סוג של תובנה. קרם ורועי, הם פעם ראשונה שהם פחות או יותר נפגשים ומדברים אחד על העבודות של השני, זה יכול להיות שהם אפילו פעם ראשונה שזה כמעט איזה מפגש בליינד דייט כזה בין שניהם. זה נראה לי רעיון נחמד, אנחנו נתחיל בעבודה הראשונה. העבודה הראשונה היא של קרם, ו... אחרי זה נתחיל עם השיחה. אז נחבר עוד. אפשר לחבוט את כל האורות לגמרי. אוקיי, אמא, תקשיב. אוקיי, אמא, תקשיבי. טוב, אז כמו שרותי אמרה, זה קצת סוג של בליינד דייט. אנחנו לא יצאנו באמת לנהל דיאלוג קודם, אבל אני יכול לספר שזאת העבודה הראשונה שראיתי, למרות שהיא יחסית מאוחרת, ונשבטתי בקסמה. כאילו, אני חושב שזו עבודה באמת שבמבט ראשון נראית פשוטה, ואפילו בחלקים מסוימים של התרגילית לאנשים שלמדו וידאו ארט, אנחנו בטח נגיע לזה שיש כל מיני דברים שהם הומאז'ים או רפרנסס לעבודות וידאו מוכרות, אבל ההרגשה שלי הייתה שיש פה מחבר של כמה דברים מאוד מאוד נדירים. ואם אני צריך להגיד משהו בגדול, אז דרך תדר שהוא נראה על פניו מינורי ואינצידנטלי, מתעסק בדברים שהם מאוד יומיומיים וחוליים, עולים דברים שהם גם מעבר לקריזמה ולקסם ולהומור, דברים שהם תורדניים. יש לי הרגשה שלמרות המבנה הפרגמנטרי, אנחנו מקבלים תמונה של משק בית, וגם תמונה של משהו שהוא כמו סיפור חניכה, מה שבגרמנית קוראים בילדונגסרומן, כן? מסורת כזאת של איך להפוך להיות מילד אדם, אבל שהוא יזום על ידי המתחנך עצמו, שלפעמים לוקח גם את המקום של לחנך את האחרים, את האח ואת האם. ודרך הפרגמנטים הקטנים האלה שהם נורא חינניים, וגם עולה היעדר, אני חושב, מאוד ניכר בסרט. אתה רוצה לדבר על זה אולי? להתחיל מזה? להתחיל... אז באמת הכל התחיל מאיזושהי תחושה של נתק וריחוק ביחסים שהם בין המשפחה. זאת אומרת, אם הייתי לוקח כמובן מאליו כל מיני דברים שקשורים ליחסים משפחה, תמיכה, הקשבה, הבנה,
אז נראה לי שבאיזשהו שלם ובחיים שלי הרגשתי שהדברים האלה לא יכולים להתקיים יותר. הם היו, פתאום הפכו להיות חלק ממשהו ששייך יותר לתקופה שהיא לא רלוונטית. זאת אומרת, אם זה היה מבחינת זה שהיו לי כל מיני מחשבות שידעתי שאני אי אפשר לשתף אותם עם המשפחה, כי זה לא באותו שדה של חשיבה או... אז חשבתי על איזשהו משהו, בעצם הווידאו היה מין סוג של תירוץ שדרכו אני יכול כן ליצור משהו שדרכו אולי יהיה איזושהי במה משותפת שכולנו נפעול בתוכה, כל אחד והכוחות שלו. וכמובן שהמוות של אבא שלי נפטר מסרטן, וזה היה עוד משהו שפירק את המשפחה אפילו יותר, מעבר לעובדה שגדלתי והגיל והטבע של הדברים והתהליך האורגני של הדברים. אז חיפשתי ריטואל מסוים, ואז הייתי כל סופה שחוזר ומצלם צנר אחד, וזה הפך להיות משהו ש... בונה איזושהי קרקע מאוד שוויונית בין שלושת השחקנים, אפשר להגיד, בתוך הסרט. עוד דבר שאני חושב מאוד נעשה באופן שהוא מאוד מאוד מיוחד, אני אגיד את זה אולי דרך שתי עבודות שהסרט שלך מרפרר אליהן, אבל עושה בהן שימוש מאוד הפוך, מאוד אחר. יש כאן התייחסויות גם לעבודה מוכרת של הילה לולולין שכוססת ציפורניים שעשויות מצ'ילי, מפלפל אדום, ודומעת או כואבת את ה... שהופך כאן להיות בעצם סוג של דיאלוג עם האם שבמרכאות מענישה אותך על הכללות. ולצד זה יש עבודה או רפרנס לעבודה מאוד מאוד איקונית עבור מי שחי בניו יורק כמוני, של שריל דנגן, מהתקופה של ה-Bad Girls, של אומנות נשית אירוטית, פוסט-פנקיסטית, וזו עבודה שנקראת בלואו ג'וב, שבו בעצם היא הופכת את האקט של לינוק חלב לאקט שהוא אוטו-אירוטי, היא עצמה יונקת את החלב. וזה די מסחרר בעיניי להפוך את זה לסוג של תמונת ראי, שבה בעצם אתם שניכם כמו שני תאומים שיונקים חלב מאיזה עטין מלאכותי, וזה גם תמונת ראי, אבל זה גם איזשהו סוג של דיאלוג ביניכם, איך לנהל, כמו גם עם הכיסא. אתה רוצה אולי להגיד משהו על זה, על האופן שבו בעצם אתה לוקח מיסוכים שקשורים למגדר ולזהות, ועושה בהם איזשהו סוג של מהלך מאוד מאוד מעניין בתוך המשפחה. אז באמת ביחס לעבודות תומאז' ומין סוג של מבנה כזה, אז יש משפט שמאוד משעשע אותי לחשוב עליו, זה ש being original is only for people who have short memory. ובמובן הזה אני חושב שאני כבן אדם ובמיוחד כסטודנט, אני עשיתי את העבודה הזאת במסגרת התואר הראשון, אז גם בתור סטודנט הייתי מאוד מושפע כמובן מכל מיני עבודות שראינו, וכמו כן מושפע מכל דבר שקיים בעולם. זאת אומרת, גם אם זה משפט או מילה של כל מישהו שקיים, ישות, לא משנה. עכשיו אתה יכול לבחור להיות מודע לזה או לא להיות מודע לזה, אבל אתה לא יכול לבחור לא להיות קיים בתוך המערכת הזאת. אז תמיד מעניין אותי את הדברים האלה שאני איכשהו שואף פנימה אליי, ועוברים כל מיני תהליכים של אולי תרגום, אולי אדיטינג, כל מיני דברים שהם יותר רלוונטיים אליי. עכשיו, זה כמובן שהוא מקום מאוד מסוכן וצריך להיות מודע לאיך עושים את זה, ושזה יקבל איזשהו עד שהוא נוסף או יוסיף, או לא משנה, אבל העיקר שזה לא יהיה כאילו one dimensional, כאילו שזה יהיה יותר מזה. ועוד אספקט שאני מוצא שהוא נורא מעניין, זה האופן שבו כמעט בכל אחד מהפרגמנטים יש גם איזשהו סוג של הרהור על מה זה שפה. הרבה פעמים דרך כפילות, שפה שהיא כפולה, שפה שכן מתורגמת או לא מתורגמת, שפה שמדוקלמת ומשוננת, וגם שפה שהיא לא שפה, כמו דרך גרפצים. זה סוג של דיכוטומיה נורא מעניין בין דיוק ואיזשהו סוג של כשל מובנה לתוך השפה. זה משהו שאני... כן, אני חושב שתמיד אמרתי כאילו לעצמי, אם אומנות לא ילך לי אז אני אלמד בלשנות. יש משהו בשפה שמעניין אותי
ברמה כזאת שהרבה פעמים פתאום היו לו רגעים שהייתי מאוד מודע לזה שהשפה שלי מאוד מעצבת את התודעה שלי, זאת אומרת הרבה פעמים הרגשתי באופן מובהק שאני לא יכול לדמיין דברים שמעבר למילון שיש לי בתוך השפה שלי, והתחלתי להסתכל על זה בכל מיני מובנים, וכמובן קריאה של לקאן מאוד השפיעה עליי. ובמובן הזה יש סצנה בתוך הסרט שאני לובש את הפאה, ויש את השיר הזה שהוא שיר מאוד ידוע בתרבות הערבית, במיוחד אצל ילדים קטנים, אז התחלתי אותו עם סאבטייטלס, ואז הסאבטייטלס הפכו להיות סימבולס, ואז אחרי זה אין סאבטייטלס, אז כאילו יש שלושה שלבים. אז כמובן אני בשאיפה שלי תמיד חושב שיש יחס מאוד שוויוני בין סימבולים לבין אותיות, זאת אומרת הסימבול הוא לא פחות חשוב או משמעותי או משנה מחשבה מאלתר מאשר אות או מילה. משהו אולי אני סקרן לשמוע על העשייה הקולנועית עצמה, אתה כאילו לוקח את קדם ההנחות באמת של אפילו של הווידאו ארט המוקדם, שזה סוג של מה שנקרא Zero Value Production, מצלמה סטטית, בדרך כלל אפילו האומן עצמו הוא זה שמופיע לפני המצלמה, או אנשים שהם מאוד זמינים לו, רקע שהוא בעצם הרקע הטבעי, או אפילו רקע שנמחק על ידי הסטה של וילונות, או הוא שואף להיות מונוכרומי. אני סקרן לדעת אם אתה ממשיך בכיוון הזה, או שזה משהו שאתה מסיט אותו לכיוון אחר. כן, כמובן חלקית, אני חושב שזה מאוד מאפשר ופותח אופציות. אני חייב להגיד שגם יתרה על כך, העיסוק שלי במשפחה הוא בא ממקום גם אחר, זאת אומרת מה שאמרת כמובן חלק מזה, ואני מאוד חושב שאמצעים שהם קלים, יש בהם דברים מעבר לראייה המאוד ראשונית של אוקיי, זה מעט דברים, זאת אומרת הרבה יש בתוך המעט, אבל מעבר לכך אני חושב שזו תחושה כזאת שליוותה אותי שהמשפחה שלי שהם אמורים להיות האנשים הכי קרובים אליי הם בעצם הכי זרים לי, וכשיש סיטואציה כזאת שאני עם אמא שלי ואח שלי וזה אשכרה אח שלי, והיו רגעים כזה שאוקיי אני מתייחס אליו כבן אדם או ישות שלגמרי לא קשורה אליי, ואז רציתי באמת גם לבדוק את זה בתוך העבודה הזאת, וכן היו רגעים שפתאום יחסי כוחות מקבלים איזשהו מקום הרבה יותר דומיננטי, ואז אני מוצא את עצמי מול עצמי יותר מאשר מול אח שלי או מול אמא שלי, אז גם זה מאוד סקרן אותי. זה טוב, זה עוד אספקט שמבחינתי הוא היה מאוד מפתיע בעבודה, כי אני בתור מי שמלמד אומנות הרבה שנים, אני רואה המון סטודנטים ש באמת משתמשים במשפחה שלהם, הרבה פעמים זה נוטה לכיוון שהוא אביוסיב או שיש פה מימד של נקמה, ולפעמים זה נוטה לכיוון מאוד סנטימנטלי, ואני חושב שכאן יש תדר באמת מאוד מאוד נדיר, אני חושב שיש איזה, בעברית קוראים לזה יושרה, איזה אינטגריטי שקשור בפרסונות עצמן של אח שלך ואימא שלך, שפשוט איזשהו מג'יק שעובר דרך האנשים, שלא מיוחד בסרט בעיניי. אני תוהה אולי אם עוד אנשים רוצים לשאול, כי שאלות, כן אולי? שהישראלים המצע תופס את השפה הערבית שבאיזשהו שלב הפך לו לאיזשהו גיבוב של מילים שהוא משייך אוטומטית למשהו שהוא אחר לו. אז אני חייב להגיד שההתייחסות שלי לשפה באה יותר ממובנים קיומיים ופחות מהבנות פוליטיות. זאת אומרת, כל דבר שאני אעשה קוראים לי קרם, עבודה מוצגת פה, זה כבר פוליטי, אבל ספציפית שפה זה משהו שמעניין אותי גם ביחס לבתוך, אני מול אמא שלי, השפה שאנחנו מתקשרים, איך זה יכול להגביל או לא להגביל
את היחס שלנו. זאת אומרת, העניין הזה של הזרות, אני זר לעצמי, לפני שאני זר לאחר, אז אני יותר מנסה להתמקד בפנימי מאשר החיצוני. מישהי ביקשה ממני לפני, או התריעה לפני ההקרנה, שכדאי להגיד שהעבודה הבאה יש בה עירום, והיא עשויה להיות קשה לחלק מהצופים, אז עשיתי את שלי והתרעתי. אוקיי. תודה רבה. תודה. אוקיי, מקווה שהסרט יעלה בכם שמחת חיים כמו שזה יעלה בי. כל הסרטים שלי סוף טוב. כן, מאוד אופטימי. אז בעצם זו הייתה העבודה השנייה שראיתי של רועי. הראשונה הייתה הילריוס, שנראה בהמשך. אני זוכר ממש שראיתי את העבודה הזאת, אני זוכר את השעה, זה היה 2 בלילה. ראיתי אותה באינטרנט, ואני זוכר באופן מאוד ברור תחושת הטלטול שהרגשתי, וגם מצד שני הסיפוק. אני זוכר שאחד הדברים שממש הוקסמתי מהם זה האופן שבו אתה מתייחס לנושאים מאוד דואליים של מצד אחד המפתה, מצד שני הדוחה, מצד אחד השולט, מצד שני הנשלט, וכל מיני הבנות מאוד דואליות. ויש איזושהי הצעה שהרגשתי בעבודה שהיא קצת הולכת טיפה מעבר להבחנה מאוד דיכוטומית הזאת של השחור והלבן, ויש בעצם הצעה של מלא שכבות שהן מורכבות. ובעצם אני זוכר שהזדהיתי באופן לא מודע עם ליברמן, וזה היה משהו שבשבילי הפתיע אותי, כאילו פתאום אני כזה, אוקיי, שנייה, זה ליברמן, וכאילו ההפרדה הזאת לאיזשהו שלב הגבול התשתש, ובאמת לא הייתה את ההפרדה הזאת. ואני חושב שזה כוח מאוד חזק, שהוא גם, אתה יודע, להתעסק עם כל מיני דימויים ויזואליים גם קשים, מעלה קושי מסוים להתמודד עם הדברים האלה, ואני חושב שטיפלת בהם בצורה מאוד מאוד באמת מסקרנת, וגם מעוררת הרבה מחשבה.
אז לפני שנצלול למים הסוערים של העבודה, דווקא אני רוצה להתחיל מהמעטפת ומהכותרת של העבודה. העבודה קוראים לה צה, בעברית ובאנגלית out. עכשיו הסתכלתי באתר שלך ומ-1994, מאז עבודת דוקטור קרוס או משהו כזה, ועד עכשיו הכותרות שלך כשהם כותב אותם באנגלית, אתה כותב אותם באנגלית, דווקא בעבודה הזאת יש את ה-out ואז יש צה באנגלית T-S-E. עניין אותי לדעת אם הייתה סיבה שבחרת דווקא השם הכותרת בעברית שתהיה באנגלית, כי אני מהפרשנות שלי התחלתי קצת ככה לחשוב על זה וחשבת על המספר 3, המילה out 3 אותיות, המילה צה 3 אותיות, הסרט יש בו אפשר להגיד 3 את זה, יש את החלק של הרעיון בהתחלה, יש החלק השני של הגירוש השד ואז החלק של המוזיקה. אז רציתי לשמוע יותר על הכותרת. שאלה מפתיעה. אני חושב שזה בגלל הדיבוק. המשפט שהדהד לי בראש זה צה דיבוק צה, כלומר המקורות הספרותיים, התיאטרליים, הקולנועיים, זה גם כל מיני בי מובי, סרטי מה, במיוחד מגרש השדים משנות ה-70, אבל גם המקור היהודי של מצב שבו מישהו אחוז דיבוק ומוציאים אותו, המישהו הזה אגב בדרך כלל זה בחורה צעירה, ערב הנישואים שלה, ובמידה רבה, אפרופו אמביוולנציה, אפשר לומר שאולי הדיבוק הוא דווקא כוח חיובי, כלומר, כי אם מדובר על שידוך יהודי מסורתי, אז זאת מן הסתם בחורה מאוד צעירה שאמורה להתעלש מהבית שלה ולהימסר לאיזה גבר, לפעמים שהיא לא מכירה, והדיבוק יכול להיות הוא הכוח ש... סוג של כוח חיובי, סוג של כוח מתמרד. דבר דומה קורה גם אגב במגרש השדים, כלומר זה גם סיפור של גילי התבגרות. אבל המילה העברית הייתה, היה חשוב לי להשאיר אותה. והמבנה הוא באמת מבנה חימרה כזאת של שלושה חלקים, גם מבחינת הסגנונות הקולנועיים, משהו שמתחזה וכל חלק כזה הוא גם בתוכו מפוצל אפשר לומר, חלק ראשון שהוא כביכול סרט תעודי עם טוקינג הדס הכי גנרי, אבל למעשה הוא גם סוג של נרטיב פיקטיבי על פיו אחת מהן היא אחוזת דיבוק והשנייה יכולה להשתמש בידע שלה בתור דומיננטית כדי להפוך להיות מגרשת שדים. החלק השני שזה הריטואל עצמו שהעדים הקולנועיים הם באמת בעיקר ל-70's, רגע שבו בקולנוע יש הרבה אמונה במסרים סבלימינליים, דימויים שמופיעים לרגע ואתה כאילו לא קולט אותם. ואתה מאוד צודק שזה גם החלק שבו ברמה התסריטאית הדבר המשמעותי היה לבנות את הנרטיב ככה שהוא יתחיל ממשפטים שהם כביכול באמת משפטים ששד יכול להגיד לפני שהוא יוצא או כשהוא נאבק על מקומו, אחר כך האג'נדה הפוליטית הקשה של ליברמן, ובסוף משפטים באמת כמה שיותר מעורי אמפתיה. כי באמת נגיע לזה אולי אחר כך, אבל הפללה עצמית הוא משהו שמאוד חשוב לי בעבודות שלי, אני לא רוצה להצביע על איזה רע חיצוני. והחלק השלישי הוא באמת משהו לגמרי אחר, אני זוכר שרותי הייתה מאוד מסויגת ממנו כשהיא ראתה אותו לשולחן העריכה, אבל לא יכולתי שלא לעשות אותו, והוא גם אומאז' אבל לא לאומן וידאו ארט אלא לקולנוען, כן, למסתרי האורגניזם של דושן מקבב, שזה גם סרט מאוד מעניין שמשלב תעודה עם בידיון, מיניות רדיקלית עם פוליטיקה. שם זה סצנת חוץ מאוד מאוד אפית, אבל אלמנטים של המתורגמים, שם יש הומלסים מתחממים על אש, שזה האש הקטנה שיש לו יוענה, שם סוס לבן יפה, שזה הכלב. זה מין סצנה שבאמת יותר גחמנית, אבל היה בה גם איזשהו משהו שקשור לתפוס את ליברמן מהכיוון הרוסי, גם הקלישה הזאת של הנשמה הרוסית וגם איזשהו סוג, זה השיר במקורו של יסנין, וליסנין היה מקום גדול גם בציונות, אלכסנדר פן וכל מיני משוררים ציונים אחרים די עיצבו את עצמם על פי הדימוי הרומנטי הזה של יסנין, שהיה מין רוסי יפה תואר שיקור שהתחתן עם רקדנית, אז זה מין, כן, מין היבריד כזה. אז באמת ענית על השאלה שהייתה לי לגבי האומאז' והסוס הלבן והכלב הלבן, גם כמובן ש...
דמות של חיה לבנה זה תמיד איכשהו סימבול של ההלפר, ההילר, לא משנה. אם כבר אנחנו בשדה הקולנוע, אז רציתי לשאול משהו שנורא יפה בעיניי. זאת אומרת, בעולם הקולנוע יש הגדרה מאוד ברורה, ויש חלוקת תפקידים מאוד ברורה. יש לך את הבמה, יש לך ארט דירקטור, יש לך שאתה עוסק עם מוזיקה וכו'. עכשיו, מה שתפס את תשומת לבי, את הארט בתוך העבודה הספציפית הזאת, שכמובן גם מתכתבת עם שפות קולניות שונות ומערבבת ביניהם, הציורים הם שלך, נכון? עכשיו, הם, יש אותם תלויים בחלל, וחשבתי גם על העניין הזה של ה-living room, גם כמושג, living room, חלל שחיים בתוכו, וגם על העניין הזה שיש את האמנות שהיא תמיד נמצאת כדקורציה מסוימת, אבל בעצם מה שגם הדגשת אותו, ואני אהבתי את זה בעבודה, שפתאום העבודות מקבלות איזה פאנץ' כזה, רואים אותם בפרצוף. זה משהו שלא בדרך כלל רואים בעולם הקולנוע, וסתם לחשוב על זה שאמנות יכולה מאוד להשפיע על איך אנחנו חושבים באופן, אתה יודע, בלי לשים לב, מספיק שהיא תלויה, היא כבר משחקת איזשהו תפקיד בתור איך אתה רואה את הדברים ואיך אתה שופט את הדברים. אז באמת אני רוצה לשמוע קצת גם על הציורים עצמם, איך התחלת לצייר אותם, מאיזה עולמות הם באים. אני בהתחלה יותר מכל דבר אחר צייר, מבחינת המדיות שאני מתעסק גם צייר וסופר, ואני חושב שהרבה בגלל תחושה של נבחיות, אני מאוד גרוע בגיוס כספים, מאוד גרוע בהפקה, אז מצאתי את עצמי נגרר לדברים שאני עושה לבד, שאני אחראי על כל האלמנטים שלהם, ולכן הגעתי לקולנוע ולוידאו מאוד מאוד מאוחר. וגם בציור אני מרגיש שאני צייר פקפקן, כלומר אני תמיד תוהה האם הציור מוצדק, האם יש לו, גם הקולנוע אגב, אני, כשאני עושה סרט משהו חייב להצדיק אותו, אחרת אני לא, והציורים כאן האמת הגיעו כסוג של עשיתי ריסרצ' על איקונוגרפיה של גירוש עדים ומצאתי שהיא מאוד דלה ולא הייתה לי ברירה אלא לפברק דימויים שהיו בעיניי מספיק טובים, מספיק חזקים, וברמה מסוימת הם, יש בהם איזה מימד רטרוספקטיבי, כי הם מאגדים כל מיני השפעות סגנוניות, הם גם סוג של פסטי של שעטנז, יש שם אלמנטים של ימי הביניים ואלמנטים של אגדות האחים גרים, אבל הם נעשו ממש, כל ההפקה נעשתה מאוד מאוד מהר, וזה היה בשבילי לחזור אל הציור רק בשביל שיהיה מה, יהיו שם את הדימויים שרציתי לראות. ואז זה גרם לי לרצות לחזור לצייר. מעולה. שאלה לגבי גירוש שדים. בעקבות הרטרוספקטיבה של פיפי לוטריסט במומה, היה רעיון איתה והיא דיברה על המושג פוזיטיב אקסרסיזם. והיא דיברה על כך, היא אמרה משפט מאוד יפה, היא אמרה, I wanted to help myself to give up my comfort, ביחס לגירוש. עכשיו, אנחנו תמיד תופסים גירוש כמשהו שמוצאים, דרכו מוצאים משהו שהוא דיסקמפורט, כאילו משהו אי ניחות ולא ההפך. והיא פתאום מדברת על להוציא את הניחות בשביל מטרה טובה. עכשיו, זה משהו שגם הרגשתי שהוא חלק מהשאלות שאתה מעלה, כי גם מכיוון שיש ערבוב מאוד ברור בין מה שאנחנו תופסים כנכון, לא נכון, אתי, לא אתי, וכאילו בעצם שתי הדמויות עם אותה דמות, אפשר להגיד, על הספקטרום, אז אם אתה רואה במה שאומרת משהו שקשור לתהליך שלך, או... זה מעניין, אני לא הייתי מנסח את זה בדיוק ככה, אני חושב ש... אבל אני חושב שזו השוואה מעניינת, אני חושב שאצלי המקום של העונג באמת הוא תמיד, זה קצת אסטרטגיה של תפוח מורעל, זה לייצר משהו שיש בו אלמנט של פתיינות ומתיקות, לפעמים עניין אינטלקטואלי, כדי שכשתישאב לתוך דבר שהוא קשה, אתה כבר לא תוכל לסגת, אתה תהיה בפנים ותמצא את עצמך באיזה אזור דמדומים. אני מאוד אוהב את פיפי לוטריסט, אבל אני צריך לחשוב האם יש או אין קשר. אני מזהה אצלה כמה אלמנטים שלא נמצאים אצלי, אני חושב שהיא יותר באמת, יש לה יותר מה שנקרא ז'ואה דה ויברה, יותר באמת שמחת חיים,
פוזיטיביות, אני חושב גם ממני, תמיד, כן, זה מין, ניסיון לעשות פורנוגרפיה שהיא פורנוגרפיה טובה למשל, כן, טובה במובן ה... אבל, אבל בלי שום ספק הכפילויות האלה, כלומר, המצב שבו בתוך הדבר שאמור להנג מופיע הדבר המעיק ולהפך. יש למישהו שאלה? שד בתוך דמויות אחרות, כאילו זה מי שמכיר את העבודות, כאילו אתה משתמש בדמויות אחרות כדי שאתה תיכנס לתוכן כאיזה סוג של נכון, כאילו גם פופ, אבל גם כל הסרטים, דמויות מדברות בשבילך, אתה משתמש באנשים אחרים כדי להגיד טקסט שאתה באמת רוצה להגיד, אבל אתה לא מתחייב עליו בתור הכותב שלו. אני חושב יותר מ... כלומר, אם להמשיך את מה שאת אומרת, שהמודל הדיכוטומי הזה שאני מבקש להרער אותו, כן? כלומר, שהשאלה למי שייך את השפה, למי שייך הכל, מי הוא המחבר, לא נשללת, כלומר, זה לא איזה מין אקט פוסט-מודרני, ציני כזה או אירוני שאומר אין מחבר, זה הכל מסכות, אבל זה גם לא איזשהו סוג של אישרור פוזיטיביסטי של זהות. ואז המצבים הם בדרך כלל מין מצבים יותר מורכבים של כמו negotiation, איך אומרים, מסע ומתן. הזהות כמשהו שהוא דינמי והוא פעיל והוא מסע ומתן. לא, בסדר, אני לא... עוד שאלות? מישהו מהקהל? יש עוד? רק להכין אתכם, אנחנו אמורים לראות עוד שתי עבודות, עוד עבודה של כל אחד מאיתנו. בסדר, אם זה מתאים לכם. אז... תודה. אז תודה לך, ונראה עכשיו עוד עבודה שנקראת תאונות, נכון? יש לי שתי מחשבות, אחת בשיחה הקצרה שהייתנו לפני, בלי קשר לעבודה הזאת או בהקשר אחר, דיברנו על הומור ודיברתי על פילוסוף צרפתי בשם דלז בקשר למזוכיזם כסוג של הומור, כלומר המצב שבו והומור כמשהו שמבלבל את החוק, ואז נגיד המזוכיסט שמחפש את העונש מבלבל את המערכת החוקית, כי למרות שלא עשית שום דבר רע, אתה רוצה להניש את עצמך, אתה רוצה לספוג את הכאב. אתה רוצה להגיד משהו על המחשבה מאחורי להפוך את התאונה למשהו שיטתי ויזום? כן, אני חושב באופן מאוד פשוט, רציתי להפוך את זה ממנגנון שמחליש למנגנון שמחזיק, זאת אומרת, מה קורה שאני לוקח את עצמי למקומות שאני תמיד מפחד מהם, מה קורה שם, ובמקרה הספציפי של העבודה הזאת, אני חושב שהיא עבודת כישלון, זאת אומרת, עשיתי אותה עם הרצון שהיא תיכשל, זאת אומרת, אפילו אם אני רואה אותה עכשיו, אני לא חושב ש... אני לרוב מובך ומביאה לי הרבה נבוכה, אבל זה עם כוונה ורצון, כי אני חושב שזה נותן הרבה יותר ממה שלוקח, זאת אומרת, המבוכה וכל מיני דברים של devaluation, אני חושב שהם מאוד מהותיים, לא פחות מההפך.
אני חושב שעניין אותי מאוד לבחון התאונה כמשהו שקורה, זאת אומרת, אני רואה תאונות כל הזמן, מה קורה שאני, זה שיוזם אותם, האם זה עדיין תאונה או לא. יש החלטות עריכה נורא יפות שגם אתה כאילו חותך או מתחיל מוקדם מדי במרכאות ומסיים מאוחר מדי, וזה נותן לנו מבט מאוד מעניין גם על טופולוגיה, כלומר גם על סביבות שונות, אבל גם על רגעים שבהם למשל לשתות את הקוקה קולה, התאונה האמיתית זה שצריך לשתות אותו, אז אתה גם יורק את הקולה. וגם רגעים, במיוחד בהתחלה, זה קצת כמו ניסיון להתאבד בטביעה בחומוס, ככה זה נראה לי. יש רגעים נורא נורא יפים פה. משהו לגבי, להבדיל אני חושב מהעבודה השנייה, אבל אותה אפשרות או אותו פוטנציאל נרמז בשתי עבודות של משהו שבעצם היה יכול להימשך כמו פרפטו מובילה, כמו מכונה שפועלת עד אינסוף. יש פוטנציאל כזה של עבודה שהיא בעצם אינסופית, כי אפשר לעשות עוד מיליון תאונות. טוב, יש בסוף את הפייד אאוט לשחור בשתי העבודות, וזה אומר לנו, אוקיי, הסרט נגמר. אבל אחרת, בעבודה הראשונה פחות, אבל כאן ממש זה כמו מין מכונת ייצור תאונות, שמשהו על ההחלטה, מתי מסיימים? זה באמת שאלה, מתי מסיימים. במקרים מסיימים, בעבודות מסיימות, יש כזה מין שוק של אינטואישן כזה, שכאילו זה מעבר להגיון כבר, זה לא בשפה של היגיון, זה בשפה של איזושהי תחושה שהיא נסתרת. במקרה הספציפי של העבודה הזאת, יש יחס של זלזול גם, שבה אפילו אני כאמן שלוקח אחריות על העבודה הזאת, יש כל מיני החלטות שגם לא ברורות לי עד היום, אני חושב שגם חלק מהעבודה, זאת אומרת, זה גם משהו שאני עומד מאחוריו. זה רעיון, אני חושב שאפשר לשקול אותו, כאילו שאני אעשה רצף של אינסופי כזה, של כל מיני ניסיונות מאוד מינוריות, כמו עבודה וסתמיות. יש לי עוד שאלה שלא חשבתי עליה קודם, אבל עולה בדעתי עכשיו. יש סרט מאוד מעניין של אלן קלארק שנקרא אלפנט, סרט שאחרי כן גס ון סנט עשה לו בעצם הומאז' שהוא קרא לסרט שלו על רצח בבית ספר תיכון, והסרט המקורי הוא סרט שבו רואים שורה של רציחות, זה בעצם 30 ומשהו דקות, זה היה סרט טלוויזיה במקור, שרואים את הנרצח ואת הרוצח, הנרצח הולך, הרוצח בעיקותיו, והוא רוצח אותו. כל הסצנות הן בעצם מאוד מאוד יכולות היו להיות בקולנוע, אבל אנחנו לא יודעים אף פעם מה המוטיבציה, ובדומה למכונה שלך, זה מין מכונה כזאת של אירועים רעים, או... אני שואל את זה כי יצא לי לראות סרט שמדבר על האופן שבו אלפנט, למרות שהוא מאוד מאוד מופשט, בעצם הוא לוקח... התבנית הזאת של... רוצח ונרצח, ומקשר את זה לסיטואציה של אותו זמן באותו מקום, כלומר, עיירת פועלים בראשית שנות ה-80, בבריטניה, עם שפל כלכלי וכו' וכו'. אני תוהה עם המימדים האלה, אתה מרגיש שהם באופן עקיף באים לידי איזשהו ביטוי בעבודה שלך, אם נגיד הספציפיות של זמן, מקום, זהות, מתקיימת פה. זו באמת שאלה, אני לא... זאת אומרת, הצנה שפותחת את העבודה, לפעמים אני מרגיש שמשהו רע עומד לקרות, ואז כאילו, אני מודע לזה שאני הולך להגיד את המשפט הזה, זה משהו שמתוכנן, וזה כאילו מסוג של אירוניה כזאת, מצד אחד, כאילו, המשפט הזה, אני מרגיש שמשהו עומד לקרות, אבל מצד שני, כולם יודעים שאני עשיתי את העבודה, אז כמובן, שאני יזמתי את זה, אז במקרה הזה אין שום מכונת מקריות, אפשר להגיד לזה. אבל משהו שמאוד חשוב לי כאמן בעבודות הוידאו באופן ספציפי, תמיד להשאיר מקום לאקראיות, אני כן מאמין בפילוסופיה של האקראיות ורצף של דברים שאין בהם שליטה מצד אחד, אז מצד שני גם אני שולט, זאת אומרת, יש לי בחירות מוסיימות, אני עושה אותן, אבל משאיר פתח מאוד גדול לדברים שאין לי אליהם שליטה. זאת אומרת, לא ידעתי מה יקרה שאני אהיה במקדונלדס ואני אעשה את התאונה הזאת, איך אנשים יגיבו, איך הריאקציה תהיה.
דברים לא, שאני לא שולט בהם, אבל מכתחילה בוחר שיהיו חלק מהסרט, זאת אומרת, גם ב-editing room אני לא מכניס אותם, אני, יש לי אמונה ב-raw footage ומשהו שאני מנסה להעיר עליו הרבה אור. אז העבודה הבאה היא, קוראים לה הילריאס, נסתה ב-2010. אותה שנה בעצם. אותה שנה של אאוט. אם אתם תוהים, זה אותו מנדלבליט, באמת, שהיה אז הפרקליט הצבאי הראשי. קודם כל, אני רוצה להודות לקהל שמחזיק מעמד עד עכשיו, עבודות וידאו זה לא קל, כל הכבוד לכם. אז אני חושב שהעבודה הזאת היא יצירת מופת, באמת, למי שרואה אותה פעם ראשונה, מזל טוב. אז באמת, מה קורה להומור כשהוא מתנקה מההומור שהוא בתוכו? ומה שקורה שהקהל נקרע מצחוק, כמו שקרה פה, וגם אני כשראיתי את העבודה הראשונה, לא הפסקתי לצחוק. יש בעבודה, מצד שני, היא צועקת ממונטו מורי, כאילו, צועקת "Be mindful of death", תזכרו שאתם הולכים למות. וזה הזכיר לי חוויה מאוד מצחיקה שקרתה לי, היה לי חבר יפני והלכתי לבקר אותו, הוא ראה סרט אימה, נכנסתי לבית, הוא נקרא מצחוק, הוא צוחק בקול רם, ואני כאילו לקחתי את זה כמובן מאליו שהוא רואה סרט קומדיה ולא סרט אימה, וזה היה הסרט הכי מפחיד בעולם, עם דברים כל כך חזקים וכל כך בוטים, ו... זה עניין אותי לבדוק את המתח הזה בין הטרגי לבין הקומי, כמובן שזה משהו שאתה שוב ושוב מערער עליו, ושוב העניין של הדיכוטומיה והתפיסות של הערבוב וכל מיני. אני חושב שטיפלת בסרט הזה באופנים הללו באופן מאוד מאוד מדויק, הזיעה שפתאום רואים אותה לקראת הסוף, הרגעים של השקט שבמונולוגים שגרתיים של סטנדאפ, הרגעים האלה אינם או לא קיימים, ואם קיימים אז אין להם מקום כמו שאתה נותן להם. אז קודם כל רציתי לשאול לגבי הטקסט של המונולוג עצמו, עד כמה אתה מעורב בתוכו, עד כמה זה העבודה משותפת עם הפרפורמרית שלה? לא, אני כתבתי את הטקסט לגמרי כתוב, הפרפורמרית היא קודם כל מדהימה, חני פירסטנברג. היא יש לה חוש הומור, אבל היא לא קומיקאית, היא שחקנית תיאטרון. והטקסט הוא בעצם ניסיון באמת באופן שיטתי לחבל בכל המנגנונים של ההומור. כלומר, בתור מי שמרגיש את עצמו שייך לאיזה מסורת, דיברנו על זה קצת קודם, של אנשים שעוסקים בתדר קומי, אבל בתדר קומי שהוא באמת לא תמיד נוח, ויש בו פן אולי חתרני, חשבתי מתוך איזשהו סוג של ניסיון לבגידה עצמית, לשאול מה יקרה אם אני מחבל בהומור. וזה באופן סיסטמטי, כל המנגנונים מבדיחות מאוד מאוד מורכבות, כמו הבדיחה על הנידון למוות שמולך מוצא להורג, שזו בדיחה שפרויד מצטט במאמר על הומור ושנינה, אבל בלי הפאנצ'ליין שלה, אז היא מאבדת את המשמעות, ועד הג'סטות באמת שמאפיינות מנחי תוכניות לייט נייט שמזוהים, נגיד ג'וני קרסון עם חבטת בייסבול ואחרים, רק שבאמת מופיעים פה כמו איזה מין מכונה מקולקלת. עכשיו עשינו אודישנינג ל-12 או 13 שחקניות, כולן מקצועיות וזה, אבל זה היה, הרגשתי די מיואש עד שחני הגיעה, ואני חושב שהיא הראשונה שהבינה שלא מדובר כאן בסובייקט במובן הפסיכולוגי, לחפש איזו מוטיבציה מאחור, אלא באמת בהתקלקלות של מנגנון. מנגנון ששובש,
והיא עבדה על זה, למרות שהיא שחקנית מאוד עסוקה, היא עבדה על זה משהו כמו חצי שנה של חזרות, והיא בעצם סוחבת את זה על הכתפיים שלה, את המונולוג הקשה הזה, וזאת התוצאה. אז באמת, לפני שהתכנסנו לפה, דיברנו גם על העניין הזה של הסוריאליסטים, דיברנו על פרויד, דיברנו על דלז, ותהיתי לגבי המקום הזה שאתה מדבר עליו, זאת אומרת, השאלה שלי היא כזאת, אם הומור אמור לסייע אותנו בכל מיני קשיים של מוות, של מיניות, של אימה, של דברים כאלה, אז מה קורה שאתה מנטרל את זה ואז מציג את ההומור בלי ההומור עצמו? השאלה שלי, אם לדעתך יכול להיות שצחוק או הומור יכול להיות דווקא לא דבר שמסייע, אלא הוא המהות האמיתית של הדרך היחידה אפילו להתמודד עם זה בהשוואה לתפיסות. טוב, זה נושא לשיחה נורא ארוכה, כי אני חושב שיש כמה גישות שונות, נגיד לעומת המסורת הזאת של אנשים שמאוד מאוד מאמינים שהומור הוא הדרך היחידה להרער על החוק, מסורת של פרויד והסורליסטים ודלז באמת שייכים אליה, אפשר להציב מישהו כמו ברקסון שחושב שהומור להפך הוא מכשיר של אינדוקטורינציה, של שליטה, של לצחוק על האחר ובזה לאשר שאנחנו בסדר. ואפשר לחשוב על זה נגיד ביחס למודלים שונים, כי הומור באמת, יש הרבה סוגים של הומור והפעולות שלהם שונות. יש כמובן את המקום של הומור כמשהו שהוא מזכך או תרפויטי, אבל הכוונה שלי באמת לא הייתה כזאת כאן. הכוונה שלי לא להציע איזשהו קתרזיס או איזשהו רגע של זיכוך, אלא להפך שתישאר עם איזו תחושה של משהו לא טוב בבטן אחרי המונולוג שלה. יש משהו גם בעבודה הזאת ספציפית שיש בה משהו מאוד מאיר להפך לסטנדאפ קומדי, שלמרות שהוא מצחיק הוא גם יש בו משהו שהוא מימד של שגורם לצופה לרדם, כאילו זאת אומרת אתה אמור לצחוק למרות שיש כמובן הרבה חוכמה והרבה אינטליגנציה שעומדת מאחרי הומור ולא קל להצחיק קל וכולי וכולי, אבל במפורש בעבודה שלך גם הקונטקסט של לדבר גם נגיד היו קשרים של אומנות, של כלכלה פנימית, של דמיין הרסט וכסף וגולדינג פיש וכל מיני דברים שמי שאולי מבין קצת בעניינים כאלה יכול להבין או לצחוק יותר או להבין יותר, ואז הצופה הוא בממד קצת שונה, הוא פתאום הופך להיות הרבה יותר אקטיבי, הרבה יותר חושב, הרבה יותר מודע ופחות רדום. אז אם זה היו גם הכוונות, אני מאוד שמח לשמוע, כלומר אני כן, אני באופן מודע מנסה לייצר סיטואציות שבהן הצופה עצמו מוצא את עצמו, באנגלית אומרים implicated, כלומר שאתה מרגיש מופלל, אתה צוחק ואתה לא אמור לצחוק, ואז אתה באופן אקטיבי חווה איזו אמביוולנציה בבשר. זה המקומות שאני מחפש בתור יוצר, אני מחפש מקומות לא נוחים, אתה בעצמך גם דיברת על זה קודם, ואני מקווה שאם המנגנון עובר, אז גם זה עובר, משהו מזה עובר לחוויה של הצופה, כלומר, מצבים שבהם באמת אתה אקטיבית מוצא את עצמך באיזה אזור שהוא עמום, או נגיד אנחנו חושבים על אומנים שמתעסקים באתיקה או במוסר, כאומנים שהם קצת כמו כמרים או מורים, אנשים שאומרים לנו זה רע, זה טוב, אבל לשאול שאלה מוסרית באמת, זה באמת לשאול אותה, זה להיות באיזה מקום שבו הדברים הם לא כל כך ברורים, ואז החוויה היא לא בהכרח נוחה. אני גם רואה הרבה התכתבות, גם דיברנו על עולם הקולנוע ושפת הקולנוע, וכמובן שאתה בן אדם שסופר מודע לאלמנטים האלה, זאת אומרת גם בכתוביות שזה אמור להיות החלק הסופי, פתאום אתה מכניס איזשהו ממד שהוא מאוד מאוד מהותי, ויש לו הרבה יותר, לא יותר, אבל יש לו גם משקל מאוד חשוב בחולצות, הסמלים, ההשפעות, אז זה גם משהו ששמתי אליו לב. יש לי שאלה לגבי האנגלית. עכשיו, אנחנו רגילים מאוד לטיווי ריאליטי שואוז, לסטנדאפ קומדי, מאופרה עד כל מיני, ויש משהו מאוד דמגוגי בתפיסה, דווקא משהו מאוד אמריקאי גם, זאת אומרת, אני זוכר שראיתי פעם אופרה ואיך היא מתנהלת את זה, והיא כאילו מבקשת מהקהל שיצחק לפני שהפרק מתחיל, וכל מיני דברים שכאילו הקהל הופך להיות איזשהו משרת לאיזושהי מטרה מסוימת,
אז תהיתי למה בעצם העבודה הזאת באנגלית, האם זה קשור לפרפורמרית, האם זה משהו שחשבת עליו? בשבילי השפה של סטנדאפ היא אנגלית. אני חייתי הרבה שנים בניו יורק, משהו כמו 12 שנה. אני לא דובר מולד, אבל התחתנתי, כאילו, הייתה לי אישה אמריקאית, ולאט לאט עברתי גם בגלל שאני אדם כותב, אז, ולא ראיתי את עצמי חוזר לארץ באותן שנים. מצאתי את עצמי כותב בשתי השפות, אני מרגיש שהפרסונה שלי היא מאוד שונה בשתי השפות, כפי שאני מניח שגם אתה חווה את עצמך אחרת בשפות שונות. וזה במין סיטואציה שבמקרה הזה זה היה לי די ברור שזה צריך להיות אנגלית, כי אני לא כל כך ראיתי גם סטנדאפ בעברית. במקרים אחרים אני באמת תוהה, אני עכשיו מתחיל תסריט חדש ואני כותב אותו באנגלית ואני לא יודע למה בדיוק. צריך לתת לעצמי תשובה. זה באמת קשור גם מה שדיברנו מקודם על כאילו גבולות של שפה ומה שפה מסיימת מאפשרת, וכנראה שהתכנים מאוד מורכבים של הדברים שאתה מדבר עליהם בעבודה הספציפית הזאת יותר... זה גם קשור אולי באמת לזה שהסצנה הגהנומית הזאת בסוף בטווין טאוורס, כלומר זו הייתה תובנה מאוד חשובה בכתיבה של התסריט שזה צריך להיגמר בגהנום, כלומר שזה צריך להוביל לבדיחה אפית שאיכשהו תגמד את כל מה שקרה לפניה ותתמסר לזה, באמת לזה מין חוויה הכי מביטה שאפשר. סלבוי ז'יז'ק פעם אמר שזה בדיוק מישהו הפנה אותי לזה כשערכנו את הסרט, שהאנושי מוגדר לא על ידי מה הוא מסוגל לעשות, אלא על ידי מה שהוא לא מסוגל. ומה שהוא לא מסוגל זה להיות בתאומים בזמן שהם נופלים. אז באמת יש בזה משהו שהוא כמעט לא אנושי, או הוא בוחן את הגבולות של מה שאני יכול לעשות. עם כתיבה. יש למישהו שאלות? שאלה לגבי הקהל בסרט. האם הקהל התנהג לפי סקריפט או התנהג בצורה ספונטנית? לא, אתה צריך להיות ברור שכשאם היא אומרת שוורץ וכולם פורצים בצחוק, כאילו נאמר הדבר הכי מצחיק בעולם, זה ברור שזה הנחיות. רותי, כפי שראיתם, הייתה שם, היא הייתה לידר של האימפרסריה של התזמורת. והיו שלטים, כמו שיש גם באולפני טלוויזיה, של לצחוק, למחוא כפיים, לעשות אוו, אבל אחרי טייק ראשון שנמשך זמן מאוד קצר, אני עליתי על הבמה והבהרתי להם שלקחת את זה ברצינות, כלומר שאם כתוב צחוק רם, אז שבאמת יצחקו. עכשיו זה גם מאוד מטופל, שוב, על פי הנורמות הטלוויזיוניות, זה מטופל גם על שולחן העריכה, כלומר צחוקים עוברים אמפליפיקציה. ואפרופו הזיעה, זה גם משהו שבטח הבחנתם בזה, שלא רק שהם כולם נהיים יותר ויותר מיוזעים, הקלוזאפים נהיים יותר, אלא היא גם מחליפה חולצה שלוש פעמים, פעמיים, כלומר. חיים שרבול ארוך, ואז איתי, ואז גופייה. כלומר, זה כאילו לאט לאט הולך ומתחמם. אז זה גם אומר שאנחנו צילמנו את זה בשלושה חלקים, כלומר, זה לא ספונטני. למרות שזה הכל צולם ביום אחד. טוב, זה היה סשן ארוך. תודה. תודה לכם.